אז מה קורה חברים? כאן טומקי בסרטון חדש, והיום בסרטון מותר לי לקחת רק נשקים אפורים בפורטנייט, אז יאללה בואו נתחיל. אז יאללה אני נוחת. רגע. בתכלס אז אסור לי לקחת נשקים מתיבות, כי הנה רגע נשק. נשים כאן נשק לבן. HP. בואו נעבוד אותו כאן. באמת. אז באתי להגיד שבתכלס אסור לי לקחת נשקים מתיבות, כי תיבות מביאות נשקים ירוקים ומעלה, אז אין לי מה לקחת תיבות בתכלס. אבל דווקא ניקח אותם כי הם מביאים יריות והם מביאים גם אילים, אז אפשר לקחת אילים, כי אילים זה לא יכול להרוג מישהו. יש כאן מישהו. יש let go, הססן אפור. נייס. שנייה בוא נהרוג כאן. זה נראה לי מההתחלה. אני חייב שוטגן. זה אפור? לא, זה ירוק. אני והראייה השלישי בריא. טוב יאללה בוא נשים דקאילים. אך מה יש כאן? צ'ק סבבה. ויאללה בוא נחפש עוד נשקים אפורים. הנה יש כאן אייר, נייס, let's go. אייר נוציא את זה. נעשה ככה, יאללה. נחפש עוד אייר. טוב, אוקיי, זה אייר, אבל אני לא צריך. let's go, שוטגן, וואו. נראה לי יש לי התעלות האפור הכי טוב שאפשר להיות. רגע, ניקחתי את התיבה. נעזור לנו. יאללה סל, בואו נשמור את האילים. נוציא את ה-SMG ונשמור אילים. יאללה. רגע. נראה לי ראיתי כאן איזה מישהו. הנה מישהו. ידעתי שראיתי מישהו. אני חייב יריות, מקווה שיש לו. אולי זה מעצבן. וואו, יאללה. בואו נלכה יריות שם אחרי זה. יש לו יריות לשוטגן אולי? כן. עלו קצת. ויאללה, בואו נלכה. אני רואה שם מישהו. איזי. כך קל. בא לי כבר להרוג אנשים שהם לא בוטים. אז זה מבאס. בואו נראה מה פספסתי דקה. הרגע יורים עליי. איפה הוא? איפה הוא? שבריא. וזה אם יש לו שבריא. יאללה, קליפ על 100 פינג, יאללה, נייס. וואו. אוקיי, בוא נראה מה פספסתי. נתחיל עם השוטגן, שוטגן אפיק פספסתי, יאללה, אחלה משחק חולה עליו. אוקיי, יאללה, בוא נלך ליריות. כמובן שאני והמזל שלי מצאתי תיבה אפיק ועוד שוטגן אפיק. כמובן שאני והמזל שלי קיבלתי תיבה לג'ינטרי. ברור. כן. יש כאן מישהו עם אופנה. פגוע. כושל. בוא כבר יא פחדן. יש כאן איזה נשק. זה נשק מיתיק. שמע, יש פיסטול. אוקיי, אני זורם. כמובן אבל נשק מיתיק על הרצפה שאני יכול להרים רק נשקים אפורים, ואני והמזל שלי. אחלה משחק בסך הכל. והנה אני רואה כאן אנשים. אחד קיבל. רגע. שמע, גנב קילים, אתה לא מתבייש? כמובן שאני אקבל במשחק סתם ככה נשקים לג'ינטריים, תיבה אפיק, נשק מיתיק על הרצפה. דווקא שאני יכול רק נשקים אפורים. סך הכל משחק, אני אוהבת, סך הכל המשחק אוהב אותי. כמו שיש כאן אנשים דקה. אוקיי, אם הוא גונב לי את הקיל, הלך עליו. אוקיי, דקה, איפה אח שלי? נייס, יאללה. אוקיי,
פספסתי כאן טונות של לוט, כמובן. כאילו, כן. וכאן פספסתי גם אחלה של לוט. תקשיבו, אני והמזל שלי עוד תיבה אפיק, כמובן. עוד תיבה אפיק. עוד תיבה אפיק, וואי. אני לא יכול, המשחק הזה מאוד אוהב אותי לאחרונה. ממש. מוצא 2 תיבות אפיק, נשק מיתיק על הרצפה, נשק לג'נדרי מישהו גרוע. אני חושב ששמעתי כאן אנשים. אמרתי מישהו יורד. כאילו ככה עשה משהו. שדדו כאן את המקום. את הרכבת, סליחה. אוקיי. רגע, יש כאן מישהו, לא הבנתי, למה מישהו מת כאן? טוב, אוקיי, שודדי. וואי, אני לא יכול לקחת נשקים, נזכרת שם. טוב, רגע, בוא נתבחן דקה. שדדו. איזה כיף לי. כן. טוב. בזבזתי עכשיו גולד ולא שמתי לב. בזבזתי הרגע. 50 גולד, מה אכפת להם? אנשים. וואו, זיים. יואו, אני מטורף. פעמיים 27. זיים. קרק. איזה כיף לי. צד השני. עם סנייפ הוא פגע באיזה גרוע, הוא לא עשה לי 218. לא שאני. פרופסר. זיים. טופ 10 עם לוט אפור, נייס, טוב שלי. חושב שאני עדיין שם. עכשיו הוא יבין. וואו! השתקתי אותו, מה זה השתקתי אותו עכשיו? פחד עכשיו, פחד פתאום. כיוון עליי סנייפ פתאום, אין לו אומץ. אתה נופל. אוקיי, אין לי מושג איך לצפות לזה. איזה יפה. המון חברים ולא מציקים. מה עשיתי לך רע בחיים? צ'אג. וואו, הוא הביא לי את הפרצוף. לא ציפה לזה. אני ראינו. אין לי יריות. אין כאן יריות. ואין לי יריות. נצאים על החיים ולמוות. איזה שלי. ביי. איזה כיף לי. סתם פשוט נכנס לבית שלי, ועכשיו יש לי יריות. וואו, טופ 5 עם רק נשקים אפורים, let's go. האם אני אדפוק פון ווין? לא חושב, אבל... אני שומע כאן מישהו שאוהב לנסוע. זה הזה ממקודם, שדפק לי את הסנייפה המפחיד. שקיבלתי התקף לב. יאללה. יש כאן עוד איזה מישהו. אימא'לה! חשבתי דפקו לי סנייפ לפני. הרגע. אחלה. לא! עזוב. כמה נשאר? איזה כיף לי. רגע. אני את צ'ק. וואי, כמה נשקים אפיקים היו שם. לא ציפה לזה. לא ציפה. אימא'לה. יש לו... לא, יש לו את ה...
לא מאמין לך, יש לו את ה-RPG הזה שנותן שוקובים מהקצותים, שאני לא יכול לקחת. בונים בוק ומתקמפרים, כי יש לי רק נשקים אפורים, וזהו. אם אכפת לך... שכחתי. רגע, אני לא יכול לקחת... אני לא יכול לקחת את זה. גם את זה. כן, איזה כיף לי. וואו. אני ממש מאושר וחולה על המשחק על זה. טוב 2, טוב. מה אני מפספס כאן ואסור לי לקחת. מה שלוקח לי את זה? שר כאן. מאמין לך. קלטתי אותי הרגע. לא פספסתי הרגע, לא מאמין לך. מלא. הוא לא ציפה לזה. לא הזון שלו, לא מאמין לך. אוקיי, גם לא הלך. הוא יצא קצת מהזון, אבל בסדר. זון שם, איזה... שואו, איזה דפוק אני. וואו, 81. די, איזה מעצבן זה. אימא'לה. ואם אני אדפוק את ווין השני. הווין שיכריז על הכל. הוא מפחד. וואו, ווין עם נשקים אפורים. עם נשקים אפורים דפקתי ווין, עכשיו אני מעכלת. טוב חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אם נהנתם תפרגנו בלייק ובסאב, זה יעזור לי בטירוף. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.